מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. חברים, היום זה סרטון מטורף, אתם הולכים ליהנות, אז כדאי לכם להישאר עד הסוף, זה הסרטון מת. אז חברים, אני כאן עם השותף שלי מיכאל, אנחנו הולכים לעשות את המחבואים הגדול ברחוב, ואני מציע לכם להירשם לערוץ, לתת לייק ולהפעיל את הפעמון. זה הולך להיות סרטון מטורף, תישארו עד הסוף כי זה הולך להיות חלק מעניין בטירוף. אז יאללה, מתחילים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מתחילים מסופר ראשון, ובחלק הזה הסופר סופר עד 25, והמתחבא צריך להתחבות מפה עד לפה. כן. אוקיי, אני מחכה למיכאל. הנה אתה. אוקיי, אז מיכאל, החלטנו מי סופר. אני סופר ראשון, אוקיי? אז יאללה חברים, בואו נתחיל. אני מתחיל לספור, יאללה. 1, 2, 3, 4, תרשמו לערוץ. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. אמרתי 25, לא? וואי, איזה בולפנתי, אז אמרתי 25. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל לחפש אותו. הוא לא כאן. מה זה? מי זה? מיכאל אזולאי. ואיך זה לא מיכאל? איך? אני ספרתי אותך. טוב, אז עכשיו מיכאל הסופר. בואו נתחיל. טוב חברים, אז מיכאל עכשיו הסופר. הוא סופר עד 25, וה-25 האלה הולכים להיות מטורפים. אז חברים, מיכאל תתחיל לספור עד 20. כן, 5. יאללה, הוא מתחיל לספור. בוא. תרחתי על אבן. אוי לא. רגע, אני יודע איפה. רגע. אוי. כי חברים, אני כאן באמצע, לא יודע, באיזשהו רגל. זה כלום. חברים, הוא התחיל. אוקיי, תסתכלו אותו. הוא מחפש אותי כמו לא נורמל. מתי? אמרנו ברחוב, מה? אוקיי. אוי, שיט, אני מחפש אותו. אוי, שיט. אחד, 2, 3, מיכאל. אמרנו ברחוב, לא אמרנו בבית. טוב חבר'ה, הוא ספר אותי עכשיו, תנו לייק ותשימו אוקיי. אוקיי חברים, זה הסוף של הסרטון, אז אני מקווה מאוד שנהנתם, כי אנחנו נתראה בסרטון הבא. עוד סרטון. רגע, מה? עוד סרטון? כי טוב חברים, אז ביי, נתראה בסרטון הבא.